רעיון עם שלמה אהרונישקי. הרעיון מתקיים בביתו הנאה של שלמה בתל אביב. התאריך הוא ה-22 לינואר 2026. שלמה, בבקשה. שלום, קוראים לי שלמה אהרונישקי. כפי שנאמר, נולדתי בדפנה, בקיבוץ דפנה בגליל, ב-25 ליולי 1947. שני הוריי, בילה, שהיא ילידת זמוש בפולין, עלתה לארץ ב-1930 עם אביה, והאבא, יליד ליטא בעיר סרדניק, עלה פחות או יותר באותה תקופה, כמובן בנפרד. האמא שלי התחילה במשק הפועלות על יד נס ציונה, שם לימדו אותה מה זה חקלאות ומה זה לגדל עופות ופרות וכל הדברים, והצטרפו לעלייה לדפנה שהייתה במאי 1939 במסגרת יישובי חומה ומגדל. הוריי עלו כמובן מטעמים ציוניים. האמא שלה נפטרה שהייתה בגיל 12. כל האחים שלה, היו לה 4 אחים ו2 אחיות, התפזרו לכל עבר, חלק הגיעו לישראל, והיא נשארה לבד בעצם לטפל באבא, כי היה לו בית מסחר לתבואה, והיא עזרה לו שם והייתה בעצם במרכאות אשתו. ולקראת 1930, שהוא הרגיש חזק מספיק, הם עלו לארץ. ואמא שלך? אמא שלי עלתה, והוא התיישבו בירושלים, כי שם האח הבכור שלה גר. אז הם היו שם. לצערי, אחרי 3 שנים, האבא נפטר, הסבא שלי, שקראו לו שלמה, ואני על שמו. הוא נפטר, נקבר בהר הזיתים. אגב, סתם אנקדוטה, לפני לא מעט שנים, החלטתי שאני רוצה לחפש את הקבר שלו בהר הזיתים, ולא כך הצלחתי, עד שהלכתי עם הרב שלי, הרב מהמשטרה, והוא עזר לי, ובסוף מצאנו את הקבר שלו על פי הרישומים של חבר'ה קדישה, רק לא היה כלום על הקבר. למה? כי היו 2 אפשרויות. או שאנשים היו עניים, אז לא שמו את השיש, או שהירדנים פשוט גנבו את כל הלוחות האלה ועשו מהם מדרכות. אז מה בדיוק היה איתו? לא, אבל מאז בנינו לו מצבה חדשה ורשמנו את השם. אז ילדי עלה עם קבוצה מהעיר שלו, מסרדניק, מליטא, לקראת 1930. אבל הייתה ציונות, והם החליטו שרוצים. הם היו שניהם, גם האמא שלי, אבל בעיקר האבא, היו בתנועת נוער, ושם חינכו אותם ולימדו אותם, והוא עם חלק גדול מהקבוצה שלו עלו לארץ, וחלקם הגדול גם התיישב בקיבוץ דפנה. קיבוץ דפנה בנוי ברובו היה על עולים מליטא. זו הייתה קבוצה כזאת שמגיל הבית ספר עד ההמשך בעצם חיו יחד. בשנים הראשונות האבא שלי נשלח לכל מיני שליחויות לעבוד. הוא עבד בים המלח הרבה שנים. כתוצאה מזה הוא חלה בשחפת. היו לו בעיות בכליות ובריאות. ובסוף הם הצטרפו לגרעין שהקים את קיבוץ דפנה, גם האמא. שניהם הגיעו ממקומות שונים, שניהם הצטרפו לגרעין שבנה את קיבוץ דפנה. יום שהם עלו על הקרקע, כמו שאמרתי, במאי 39, עלו איתם גם גרעין נוסף לקיבוץ דן, שזה קיבוץ מקביל, וקיבוץ דן אחרי יום-יומיים עלה על הקרקע בקיבוץ דן. אגב, קיבוץ דן שייך לשומר הצעיר, קיבוץ דפנה שייך לקיבוץ המאוחד, אבל למרות הכל ידעו להתחבר יחד למען הציונות, למען החלוציות, למען המשימות לבניין הארץ. ושם בעצם הם חיו
בתנאים לא תנאים, כמו שכולם אז בתקופה הזאת חיו, ושם נולדתי ושם נולדה המשפחה. קיבוץ דפנה יושב על פלגים של נחל דן. לטעמי, אני מניח שהיא קצת משוחדת בעיני השומעים, המקום הכי יפה בארץ. אני זוכר ילדות כמו כל זה, היה לנו עדיין את מגדל השמירה שבנו ב-39 נשאר לעמוד, והיינו שם משחקים קפאפ ומשחקים בין הקבוצות השונות. קפאפ זה קרב פנים אל פנים, שם היינו משחקים, שם גדלנו. בית ספר היה בית ספר יסודי של קיבוץ דפנה. שם לימדו אותנו ושם למדנו ושם השכלנו. השלב השני, שעלינו לתיכון, בעצם הוקם פעם ראשונה בית ספר הר וגיא. הר וגיא היום הוא בית ספר משותף שיש בו כ-15 יישובים, ממחניים בדרום ועד מנרה ומשגב בצפון, ושם בעצם למדנו. אני זכיתי להיות בכיתה י' שאז הקימו, היינו אז 3 קיבוצים בלבד. היינו קיבוץ דפנה, קיבוץ הגושרים וקיבוץ מנרה. והמחנכת שלי אגב בקיבוץ בבית ספר הייתה רחל רבין, שגם לימדה אותנו ביולוגיה וגם הייתה מחנכת, והייתי איתה בקשר עד, הרבה זמן הייתי איתה בקשר, עד בעצם מלחמת ה7 באוקטובר, אז הם פונו מהקיבוץ. היום כבר היא כמעט בת 100, וקצת קשה לתקשר איתה מטבע הדברים, אבל אם שואלים אותי תמיד בכל מיני הזדמנויות, מי המורה או המורה שהשפיעו עליך בעיקר, זאת רחל רבין. לא בגלל שהיא אחותו של יצחק רבין, אלא הייתה באמת אישיות בפני עצמה, גם כמורה, גם כבן אדם, ושם בעצם השלמנו את הבית ספר תיכון, וסיימנו אותו ב-1965. במשך שנים היינו מופגזים מרמת הגולן. המוצב המוכר לכולם זה תל עזזיאת, אבל לא רק תל עזזיאת. ואני זוכר שאנחנו שנים, פשוט אנחנו הרי גדלנו בחינוך משותף. אז היינו בגן ילדים ובכיתות עד בערך 4 אחרי הצהריים. ב4 היו מרשים לנו ללכת להורים לאיזה שעה, שעתיים, וחוזרים לבית ספר לגן ילדים. שם המטפלת מטפלת אותנו ומשכיבה לישון. אבל אני זוכר ששנים פשוט ישנו במקלט. ירדנו מראש למקלט ושם בילינו, וזאת חוויה שאני זוכר אותה שבעיניי היא חוויה נהדרת. והיום שבאים בטענות ואומרים אנחנו למה צריכים לרדת למקלטים וזה לא טוב, אני ככה מחייך בליבי. לי היה טוב מאוד, הייתה חוויה משותפת עם כל הילדים, לגור שם במיטות 2 קומות, וזה היה נחמד מאוד. אבל זה היה עד 6 הימים כמובן. 6 הימים כבשו את רמת הגולן, ובעצם מרמת הגולן לא היו איומים על קיבוץ דפנה, אבל הקיבוצים באזור. עד מלחמת לבנון הראשונה? כן, אז התחיל מכיוון לבנון יותר. אני סיימתי את בית הספר ב-1965. הייתי ילד מאוד פעיל, הייתי מרכז השכבת הילדים בקיבוץ דפנה. היינו קבוצה של מספר נערים שהדרכנו בקריית שמונה, נוער עולה. היינו הולכים ברגל מקיבוץ דפנה עד קריית שמונה, 7 קילומטר, מדריכים אותם בפחונים ומתחת לפנס רחוב, והיינו ככה עוזרים להם להתמודד עם המציאות שהייתה מאוד קשה בקריית שמונה ובעוד יישובים של עולים חדשים. ניגנתי באקורדיון, הייתי תלמיד טוב, והייתי בקיצור פעיל מאוד. ב-1965, לצערי, אז היה לצערי, בחרו אותי כחלק מ5 ילדים
בכיתה שלי ללכת לשנה שלישית מוקדמת להדריך תנועת נוער. אז היה מקובל, היום זה נקרא שינים, אז זה גם היה שינשין, אבל זה היה, בחרו מספר ילדים בכל בית ספר, ושלחו אותם לשנה שלישית מוקדמת. אני הלכתי לחיפה, הדרכתי שכבה של י"א וי' בבת גלים, שכונת בת גלים. הייתה לנו דירה שכורה, היינו 4 מדריכים, שם חיינו, שם הדרכנו עד הגיוס, כן. התקרב תאריך הגיוס, מטבע הדברים, כמו כולם, היו לי כל מיני חלומות לאן אני רוצה להתגייס. המזל שלי במרכאות היה שכל המחזור שלי התגייס שנה קודם. אז יכלתי לקבל הרבה אינפורמציה מהחברים שלי, כי הם כבר היו משובצים, הם כבר היו בצה"ל, הם היו בכל מיני יחידות. ואני רציתי ללכת לסיירות, ליחידות מיוחדות, רצה הגורל וביקשו, או יצאתי, שאני צריך ללכת למבחנים לחיל האוויר. אז בכלל הלכתי עם החזה נפוח ואמרתי וואו וואו וואו, איזה כיף, איזה טוב, והלכתי למבחנים. אז עוד המבחנים היו לפני שמתגייסים. בי"ב כבר התחילו המבחנים שלנו, בכל מיני סוגים, בכל מיני זמנים, אבל עברתי את המבחנים האלה, ובסוף אמרו לי, תודה, אנחנו ניקח אחרים, תחזור ללשכת הגיוס. לא לשכת הגיוס, לבקו"ם, זה היה בתל השומר. הגעתי לבקו"ם, זה היה כבר כמעט לקראת סוף המחזור, כבר כמעט את כולם שיבצו. נובמבר 66 התגייסתי. אז היה כמה חודשיים קודם. חזרנו לבקו"ם, ושם כל יום היו לוקחים אותנו לרעיונות ומבחנים לחילות שונים וכל מיני דברים. עד שיום אחד קראו לנו, לי ולעוד כמה חברים. אגב, רובם היו נפל טייס ושייטת, כי פשוט הגענו מאוחר. ואמרו לנו, תעלו על הרכב, שאלנו לאן נוסעים, אמרו לנו לחיל הנדסה. כולנו קפצנו מהאוטו ואמרנו, לחיל הנדסה אנחנו לא הולכים. תעשו מה שאתם רוצים, אנחנו לא הולכים. בקיצור, נשארנו עוד 2-3 בבקו"ם, ניסינו למרוד, ניסינו להתמודד, בסוף לא הייתה ברירה, עלינו על משאית והביאו אותנו לגדוד 601 שישב בבית ליד, על יד גדוד הצנחנים 202 בכל האזור הזה. ושם בעצם התחלתי את הטירונות. המג"ד הזה היה צביקה לבנון. שם הדריכו אותנו, שם הכשירו אותנו, ושם גם היו הפלוגות המבצעיות מטבע הדברים של הגדוד, ועשינו הכשרה של לוחם 7 חודשים, אחרי זה עשינו הכשרה עוד כ4 חודשים, שנקרא בעצם פלס 5, זה המקצוע של לוחם הנדסה, שם לומדים מיקוש וביצורים וגישור וכל הדברים האלה. אני זוכר שיום אחד באמצע ההכשרה עשו מפגש עם ההורים בבית ליד. אגב, אז לא היו טלפונים כמובן ולא כלום. להערכתי ההורים שלי עד אז בכלל לא ידעו איפה אני, לא ידעו מה אני עושה, לא היה להם שום מושג, גם הבן הבכור, זה לא שהיה להם ניסיון מילדים אחרים. והגיעו לשם, והיה מתוכנן טקס כזה ומצעד ומפגש עם ההורים. העסק התחיל בסביבות הצהריים, ואז פתאום הודיעו ברמקולים, אנחנו מבקשים סליחה, כל ההורים מתבקשים לחזור חזרה, והחניכים, החיילים, נוסעים לפעילות מבצעית, זה היה לקראת 6 הימים כבר. אז עשינו פעילות מבצעית, הנחנו מוקשים בגבול מצרים לאיזה שבועיים, והחזירו אותנו חזרה לגדוד. ואז שהוקם צה"ל, היה גדוד הנדסה אחד, שקראו לו 601. בהתחלה היו שמות נוספים, אגב הגדוד הזה, או הבסיס של חיל הנדסה ושל הגדוד, הבסיס הזה היה פעם ראשונה כיחידה שפרצו את הדרך לירושלים. והוא בעצם השתתף בפריצת הדרך
עם טרקטורים ועם פלסים. לזכר פריצת הדרך הזאת, יש היום את האנדרטה בחולדה, ושם, באנדרטה הזאת, בן גוריון ביקש שצה"ל יבוא לשם למצעד, לסיום המלחמה על ירושלים. שם בעצם זה היה הבסיס של גדוד 601. עד היום אגב, בנו שם את המרכז מורשת של חיל הנדסה, ויש שם דברים יפים מאוד. בעצם גם הצבא ובהמשך המשטרה, הם כולם בעצם יצירה של הבריטים. והכל התחיל משם. במשך השנים כמובן שינו והתאימו את הדברים. אצל הבריטים היה מה שנקרא חיל חפרים, שבעצם די מקבילים לחיל הנדסה, ועל בסיס זה בעצם הקימו, גם אני יודע שהכהנר הראשון, קצין ההנדסה הראשונה, אלדג הוא נקרא, הוא היה בחיל החפרים הבריטי. אז חיפשו אנשים שיש להם איזה רקע ודרכם הקימו את המערכות השונות. גמרנו טירונות, גמרנו פלס 5 ושלחו אותנו לקורס מ"כים בשבטה. בשבטה היו, קורס המ"כים היו קודם כל לבני המשקים לנחל, ואחרי זה לשאר חילות האגמיות. שם התחלנו את קורס מ"כים, בערך חודש אחרי זה התחילה הכוננות למלחמת ששת הימים. אנחנו עם הגדוד שלנו נשלחנו לנחל לבן. נחל לבן זה בגבול למצרים. כפר הנוער ניצנה, שם זה נחל לבן, ושם ישבנו כמעט חודש ימים, ועברנו אימונים והכשרות, והתבצרנו. מהשם נחל לבן אפשר כבר להבין שזה הנחל שרובו חול, כי זה היה באזור ניצנה. וכל זוג היה צריך לבנות עמדה, וכל מה שאני זוכר, שכל היום הוצאנו חול מהעמדה הזאת. היינו מוציאים חול והיא מתמלאת. היינו מוציאים והיא מתמלאת. ואז הגיע הרגע של תחילת מלחמת ששת הימים, ואנחנו, הגדוד שלנו, היה בין הכוחות שכבשו את אום כתף לקורס מ"כים, והמפקד שלנו היה מפקד הקורס מ"כים. ומוצב אום כתף היה אחד המוצבים הגדולים והמורכבים, שישב על הצומת שכניסה לסיני. היו שם 3 תעלות, כמו יעד רוסי מבוצר, על פי התורה הרוסית, תעלה עליונה, תעלה אמצעית ותעלה תחתונה, והגדוד שלי, הגדוד שלנו, היה צריך לכבוש את התעלה האמצעית. היו עוד 2 גדודים על ידינו. אחד הדברים שהכי זכורים לי, שאנחנו הלכנו ברגל עד אום כתף, בערך 10 קילומטר בלילה, בדיונות וחולות, שלמחרת בבוקר הסתכלנו, לא האמנו שעברנו אותם. פשוט הלכנו ברגל, הרובים שימשו לנו למקלות, כדי להתקדם בדיונות האלה. היה מסע ממש מורכב מאוד, שלשמחתי כולם הגיעו. מי שהיה המגד שלנו, עכשיו אני נזכר, עופר, שהוא היה מגד הנחל. המ"פ שלנו היה קץ, אחד מהצנחנים. גמרנו לכבוש את אום כתף, התארגנו למחרת, ועשינו מספר פעולות של המלחמה. היינו בח'אן יונס, עשינו פעילות חירית, לקחנו שבויים, כל הפעילויות האלה. גמרנו את זה, השלמנו את קורס מ"כים, לא ויתרו לנו, וסיימנו את קורס מ"כים בשעה טובה ומוצלחת, ואז הלכנו לקורס מש"קי הנדסה. יש מ"כים כדי ללמוד וללמד לך איך לפקד, ויש קורס מש"קים שזה מעל פלס 5, זה פלס 7 כבר, ששם אתה לומד את מקצוע ההנדסה בצורה הרבה יותר טובה. קורס המש"קים, כיוון שזה היה אחרי 9 ימים, אז זה כבר לא היה בחצור כפי שהיה מקובל, אלא עברו לבסיס חדש שנקרא אדוריים. זה על יד דורה, על יד חברון. בשלב הראשון העברנו את הבסיס מחצור עד לאדוריים. זאת אומרת, העברנו וחיסלנו בסיס אחד, ובנינו בסיס שני,
הבסיס בעצם היה על בסיס של מחנה ירדני, עם המבנים שלו ועם כל הדברים. שם עשינו את קורס מש"קים במשך 4 חודשים. ושם סיימנו את הקורס בטקס, וכשיסתיים הקורס הזה, הלכנו ישר לסירקין לבה"ד 1. בחיל הנדסה לקחו כל אחד, בניגוד לחבלנים של המשטרה שנגיע אליהם יותר מאוחר. שם יש מיונים ומבחנים ומכאן ועד אמריקה. לא, הכל זה עבודת צוות, אם צריך לפוצץ, אם צריך לבנות קשרים, אם צריך לבצר, זה היה התהליך. צריך לזכור דבר אחד, שאתה מכיר את החומר ויודע את התכונות שלו ויודע איך הוא מתנהג, אתה יכול להתמודד. ברור, היה נועלים מאוד מסודרים. איך מחמשים את החומר נפץ, איך מטמינים אותו. היו, ודאי. היינו ברמת הגולן ועשינו פריצת דרך מתחת היה כורזים. מתחת לכורזים, שהיה הקרב על ציר המים. שהסורים רצו לקחת את המים ולעטות אותם כדי שלישראל לא יהיה מים. ואז הם הקימו תעלה גדולה מאוד, ואנחנו הקמנו ציר מקביל מתחת לכורזים, וחלק גדול מהעבודה היה לפוצץ שם את הסלעים, כי זה אזור מאוד צלעי, ואחד החניכים נהרג. אבל בעיקרון, שאתה לומד ומכיר, ואתה מקפיד על הנהלים ועל ההוראות, אתה יודע איך להתמודד עם זה, והפחד הוא לא פחד עמוק מדי. הגענו לקורס קצינים בבה"ד 1 בסירקין. אגב, גם פה יש לנו זכות שהיינו המחזור האחרון בסירקין. אחרינו זה כבר עבר למצפה רמון. שם היינו במשך כמעט 5 חודשים בקורס שנקרא אגמי. כל יחידות האגם, שזה תותחנים ושייטת ושריון והנדסה, היינו מעורבבים, וכך היה הקורס. קורס לא פשוט, בתנאים קשים מאוד. הקורס היה באמצע בחורף, ולא ויתרו לנו על שום ניווט ושום דבר. אני זוכר ניווט יחידים, היה בלילה גשום וחורפי, וככה ניסינו להסביר, אולי נדחה ביום, כי זה לא ויתרו. והיה אירוע מאוד מורכב, אבל למדנו בזה, כי זה התפקיד, וזה מה שצריך לעשות. אז זהו, אז עשינו בה"ד 1 במשך כ4 חודשים, גמרנו את הקורס, וחזרנו לאדוריים להשלמה חילית של חיל הנדסה. עוד 5 חודשים, ששם הכשירו אותנו להיות קציני הנדסה. זה היה באדוריים, אמנם רוב האימונים עשינו עדיין על השטחים שהיו בזמנו בחצור, כי עוד לא הכינו שטחים ולא הכל, אבל אז בעצם הסתובבנו בגדה, הסתובבנו ביהודה ושומרון, ולא היה שום חשש ושום פחד, זה היה אחרי המלחמה. אז היינו עוד 5 חודשים בקורס הקצינים, בהשלמה החילית, וסיימנו את זה בטקס. אני רוצה לציין שלקראת סוף קורס הכשרת הקצינים של חיל הנדסה, לצערי אבי נפטר. אבי נסע עם הקיבוץ, יחד עם האמא שלי, לטיול בסיני אחרי 6 ימים, לראות את סיני. הוא לא זכה להיות, והוא כל כך רצה להיות, וחלום חייו, שהבן הבכור שלו הולך לקורס קצינים, ונהפך לקצין. זה היה משאת נפשו, למרות שהוא לא כך התעניין ביום יום. אבל בשבילם, האדם שעזב את ליטא, והגיע לארץ לבדו, ובנה משפחה, והבן הבכור שלו הולך לקורס הקצינים, לא זכה. סיימנו את קורס הקצינים בטקס מרשים. הגיע אלינו קצין, סגן אלוף, בשם אבי זוהר. אבי זוהר אסף את כל הקורס, ואמר, קוראים לי אבי זוהר, אני התמניתי להקים את מערך הצליחה בחיל הנדסה. זה היה אחרי 6 ימים, אני מזכיר לך. אריק שרון, שהיה ראש מה"ד, אמר, אם הגענו לתעלה,
צריך עכשיו לתכנן איך לעבור אותה, אם נצטרך לעבור אותה. ואז הקימו את מערך הצליחה. נסעו לגרמניה ורכשו ציוד, ונסעו לצרפת ורכשו ציוד, ואגב, היה בעיה לרכוש את הציוד, כי מה שלא הוגדר כציוד הגנתי, לא נתנו לקנות. וזה בעצם ציוד התקפי, אבל הצליחו להביא. הבסיס שנבנה זה בקישון, שהיה בסיס בריטי ישן, על יד בית הספר הטכני של חיל האוויר של היום, ושם בעצם בנו. שם הוא סיפר לנו על מערך הצליחה, ואמר, ואני קיבלתי זכות מהכהנא, קצין הנדסה ראשי, לבחור את 5 קצינים, הראשון שיבחר אותם, שילכו למערך הצליחה. בגלל שזה היה בהקמה, אז נתנו לו את הזכות לבחור ראשון, נבחרתי. אני ידעתי אפילו, לא ידעתי מה זה מערך צליחה, זה היה ממש בחיתולים שלו. ואז לקחו אותנו לקישון, שיבצו כל אחד לאיזה פלוגה, לאיזה משהו, וככה התחלנו. הגדוד שנבנה בקישון, גדוד הצליחה הראשון, נקרא 605. הנדסה ימית, אבי זוהר. אספו עוד כמה קצינים, אנחנו היינו המחזור הראשון שסיים את ההשלמה החילית, ויחד התחילו להקים את הגדוד הזה בקישון, ומהר מאוד בנינו גם שלוחה בכנרת. ואני הקמתי את השלוחה בכנרת, כי אני מראש הופניתי לסירות גומי. גדוד הצליחה, בהתחלה היו בו סירות גומי, דוברות וגשרים. בהמשך הכניסו גם את התמסכים, שהפך במשך הזמן לגדוד בפני עצמו, נקרא 634. אז זה פחות או יותר המבנה. אני זוכר שיום אחד קרא לי המג"ד, אבי זוהר, ואמר לי, תיסע לשייטת, יש לנו הסכם שאנחנו מקבלים סירות גומי מהם, עם המנועים, תלמד להפעיל, ותחזור הנה עם 2 סירות הראשונות. הייתי שם 4 ימים, יחד עם עוד 2 אנשים, למדנו להפעיל את הסירות גומי, אז זה היה ביזנס רק של חיל הים ושל השייטת. חזרנו עם 2 הסירות, עם המנועים בחוץ, הגענו אחרי הצהריים ביום חמישי לגדוד, לקישון, ואז אבי זוהר קורא לי ואומר לי, שלמה, מחר בבוקר, יום שישי, אנחנו נוסעים, אתה לוקח קבוצה על 2 הסירות, ושתים לעכו וחזרה. פשוט לתרגל, ללמוד. אנחנו לא ידענו על מה מדובר, מה זה, איך שתים, איך זה עכו, איך כלום. יום שישי בבוקר העמסנו 2 הסירות גומי, ויצאנו לכיוון עכו. שמנו את החיילים על הסירות גומי. 6, 3 ו3 על כל צד. התחלנו לנסוע, וכל מה שצריך להתחרבן, התחרבן. מנוע אחד הפסיק לעבוד, מנוע שני גמגם, מזל שיש משוטים, היה רוח, נסחפנו, אחרי הצהריים ביום שישי, הגענו חזרה לקישון, במזל, אל תשאל אותי איך הגענו, זה היה השייט הראשון עם סירות גומי, שירדתי מהסירת גומי, יחד עם עוד 4 קצינים שבאו איתי לגדוד בהתחלה, אבי זוהר העניק לכולנו את דרגת הסגן. ראינו את הסגן. אז ככה בעצם התקדמתי. מאז הייתי מ"פ סירות גומי, עשינו הרבה מאוד פעילויות שקשורות, בעיקר הרבה מאוד אימונים. עשינו הרבה מאוד אימונים בקישון, בנינו דגם של תעלת סואץ, ששם התאמנו בלהוריד דוברות ולהעלות דוברות, שם אימנו גם את חיל השריון, שם אימנו גם את החי"ר, איך לצלוח מכשולים על סירות גומי ועל כל מיני דברים. היו אימונים רבים, היה גם, עשינו תרגילים גדולים עם צה"ל, תרגיל הגדול שהיה זה בסכר הרואיפה, גם לא רחוק מניצנה, ששם בחורף הוא היה מתמלא מים, ועשינו שם תרגילים אוגדתיים, עשינו ניסויים עם השריון, עם הטנקי שלל האמפיביים, שתפסו ב6 הימים. PT 76. כן, ועשינו גם איתם אימונים,
עשינו אימונים של דוברות שונות, שטנו יום אחד מחיפה עד אשדוד עם דוברה 20. הדוברה הקלאסית זה 9 מצפים. הדוברה 20 זה 20 מצפים, שכבר יכולה לקחת 2 טנקים. ועשינו אימונים לראות אם זה עובד, ואם אפשר. רגע, שטתם לאשדוד עם 2 טנקים? כן. דוברת 20. והיה צריך ללמוד, אם מחזיקה מעמד, לא מחזיקה, איפה הבעיות. אל תשכח, יש גלים, יש 1,001 דברים. עשינו הרבה מאוד אימונים בעניין הזה. מלא. אבל גם היינו כוח חי"ר ועסקנו גם בדברים אחרים. 2 דברים נוספים שאני רוצה לציין שעשינו בגדוד הצליחה. 1, סירות הגומי, ירדנו לבקעה, מוישה לוי היה אז מפקד הבקעה, שהיה רמטכ"ל אחרי זה, ושם העברנו את הצנחנים את הירדן, והם היו הולכים לצד השני לירדן, ומפוצצים בתים של מחבלים, מפוצצים את תעלת האור, תעלת המים המתוקה שהולכת לאורך כל הגבול בצד הירדני, היינו מעבירים אותם עם חבל סנפלינג ומחזירים אותם. אני זוכר אחד האירועים הקשים שהיה לנו, זה הלילה, כל לילה היינו יוצאים, היו לי 4 חוליות, כל חוליה שהיו תוקעים את היתד, לוקחים את החבל, עוברים איתו לצד השני, ועליו מעבירים. לצערנו באחד המקרים, 2 צנחנים שהתחילו לעבור נסחפו, לא התחברו נכון עם הטבעת סנפלינג ומתו. זו הייתה תקופה של איזה חצי שנה בבקעה, שהיינו ישנים בגדי, מחנה גדי, שם גד מנלה, ויוצאים. אז זה פעולה אחת שעשינו. פעולה שנייה שעשינו, להעביר את 424, גדוד 424, שקד, מה שנקרא, היום הוא חלק מחטיבת גבעתי. אבל הם ישבו, פואד היה המג"ד, הם ישבו בדקליה, באזור התעלה, אנחנו הצטרפנו אליהם, אני עם האנשים שלי, והיינו מעבירים אותם את התעלה בלילות, והם היו יוצאים לפוצץ, לראות, מה שצריך לעשות. כך עשינו לא מעט זמנים ולא מעט פעמים, ולא מעט פעמים גם היה קרבות קשים של שקד שנתקלו בצד השני, וחלק מהמקרים נהרגו, נפצעו. אני זוכר אחד המ"פים שלהם נפצע קשה אחד הפעמים. פגשתי אותו בהמשך במסדה. הדבר השלישי שעשינו בגדוד זה ירדנו למסדה, לקיבוץ, ושם עשינו מיקוש של גדר המערכת מאלחמה ועד מעוז חיים. אז בנו את המערכת, 2 גדרות, ואנחנו עם נוקשי נ"א היינו צריכים למקש שמחבלים לא יעברו לצד השני. היו מוקשי נ"ט ומוקשי נ"א. בגדר המערכת הזאת, שם היינו יוצאים ב4 בבוקר, כי זה היה בעמק הירדן, היה חם נורא. היינו מתחלקים על השטח, כל מחלקה וכל פלוגה היה מקבל קטע, ממקשים עם המוקשי נ"א, ולקראת 11-12 יוצאים חזרה, אבל בזה זה לא נגמר, כי בלילה היינו פרוסים לאורך הרכס של חמדיה, ושם היינו מפעילים מטעני המונלים לחכות כאילו סוללות תותחים, כדי שהירדנים לא יראו על התותחים שלנו, אלא יראו על הדמה שלהם. שאנחנו ישבנו שם בתוך עמדה, שמים המונלים ומטעני חומר נפץ קטנים כאלה, ומפעילים את זה, וזה לכאורה מדמה סוללת תותחנים, והירדנים היו כאילו אמורים לראות עלינו ולא על התותחנים. הדבר האחרון שעשינו בעניין הזה, ירדנו לשארם, ישבנו בשארם, לקראת העברה של החטיבה של מרשל מאבו רודז
אל מרשל, אל שרם. ואנחנו עסקנו שם חודשים רבים בהתבצרות. פשוט להכין עמדות, להכין תעלות. היינו מכינים מפות, והיינו סרטוטים, והיה מ"מ שמבצע שחותם, והיה מ"פ שמאשר. זה עסק מאוד מסודר. זהו, זה מה שאפשר גם בהמשך. אפילו היום, שיש מבצע של פינוי שדות מוקשים, כדי לאפשר עוד שטחים חקלאיים, ברוב המקומות הם עובדים לפי הסרטוטים האלה. שהנ"א נסחפים, ומוקשי נ"ט נסחפים, והכל. אז לכן, מה שקורה מאז, כל שנה חיל הנדסה היה צריך לעשות סקר ביקוש, ולבדוק פחות או יותר שהשדות נשארו כמו שהם, ותמיד היה אפשר לראות סימנים שחלק מהמוקשים או חלק מהגדרות לא שלם, אז לא רצו לקחת צ'אנס, אז בסרטוט על המפה כבר לא סימנו את השדה המקורי, אלא הגדילו אותו. כל פעם הלורד היה יותר עבה, וכל פעם הלורד היה יותר עבה, אבל כן, מטבע הדברים. דמויות שלמות, שחלק הם חיריות, חלק הם צליחה, זאת אומרת, לא רק עברנו אימונים של צליחה, אלא כבר עסקנו בדברים נוספים. אני הייתי בקבע בערך 3 שנים, כל שנה חתמתי עוד שנה, כמובן באישור הקיבוץ, ואז במרץ 73 הוציאו אותי מהצליחה, ואמרו לי, תלך להיות קצין אג"ם של הנדסה פיקוד צפון, שישבנו בנשר. ואנחנו אחראים היינו על כל נושא ההנדסה באזור פיקוד צפון. חצי שנה לפני המלחמה, העבירו אותי להנדסה פיקוד צפון, קצין אג"ם. אגב, החלפתי קצין האג"ם שהיה לפניי, שנהרג בפעילות של צה"ל באזור העמק הירדני. הצבא, צה"ל, כדי לגרות את הסורים ולפתוח בימי קרב, זה נקרא, היו לוקחים טרקטורים ומתחילים כאילו לחרוש קרוב לשטח המריבה בינינו לבין הצבא הסורי. ואז הצבא הסורי היה פותח בהפגזות, ואז היה תירוץ טוב לצה"ל לתקוף חזרה. ואחד הפעמים האלה, הטרקטור שעבד שם, היה, המפעיל שלו היה דני, הוא היה קצין האג"ם של הנדסה פיקוד צפון, הוא נהרג. אגב, על שמו יש היום מטווחים שהיו בקיסריה והיום ליד פרדס חנה, נקרא דני היי. האחים שלו ואבא שלו בנו לזכרו. אבא שלו היה צלף מספר 1 בצלחות חרס, וגם אחר אחרי, זה לא חשוב. ואז הלכתי ל-801 ועזבתי את הצליחה. ועסקנו הרבה מאוד בפריצות דרכים, בביצורים, במיקוש, עם פלוגות המילואים שלנו. צמא, בטח, טרקטורים, וזה היה הכל, ועסקנו בכל המרחב, מראש הנקרה במערב, דרך רמת הגולן ולמטה. היינו גוף מטה. חודשיים לפני המלחמה, שהתחלנו כבר להרגיש קולות מלחמה, לפני אוקטובר 73, אסף אותנו אלוף הפיקוד, חכה, ואמר, תראו, אני לא יודע מה אתם שומעים, אני לא יודע מה אומרים לכם, הולכת תוך חודש-חודשיים לפרוץ מלחמה. עכשיו לראות מה הוא עושה כדי להכין אותנו הכי טוב למלחמה. המבצע הזה, הפיקודי, נקרא כחול לבן. אנחנו קיבלנו פלוגות סדירות וגייסנו פלוגות מילואים. הוספנו הרבה שדות מוקשים נ"ט, הוספנו תעלות נ"ט, שהטנקים לא יוכלו לעבור, הוספנו מצוקים, פשוט מלוטלים, הטילים, לחתוך את הקרקע, הרבה התבצרות, הכנת המוצבים, כל מה שנדרש. עבדנו יום ולילה כדי להכין עד כמה שאפשר את הפיקוד למלחמה, והיום שאני חוקר יותר ומכיר יותר, מלחמת יום הכיפורים, אין ספק שחכה היה נביא. אפילו נגד המטכ"ל. גם המטכ"ל לא העריך אז שממש עומד לפרוץ מלחמה.
ולזכותו יש להגיד שזה אולי לא הספיק, אבל זה נכנס למלחמה הרבה יותר טוב מאשר היינו לפני. איפה תפס אותי המלחמה? בצהריים, ב2 בצהריים, אני והמפקד שלי, שמו אלוף משנה, אז הוא היה אלוף משנה חדד, משה פלד, שהקצין ההנדסה של פיקוד צפון, אני הייתי קצין האג"ם שלו, אני והוא, יחד עם המ"פ של קורס מש"קים של חיל הנדסה, שקיבלנו תגבור. נסענו למוצב 107, כדי להראות לו בלילה איפה למקש את הפתחה. מוצב 107 יושב בפתחה על הציר לדמשק. מוצב מאוד משמעותי. ואנחנו הגענו, הכננו את הג'יפ, עלינו על הסוללה של המוצב, והתחלנו לדבר על המיקוש. התחיל ירי ומטחים והפצצות, שבחיים לא הייתי כמוהם, והייתי בכמה. מיד נכנסנו לבונקר, עם כל החיילים שהיו על המוצב, במוצב. ישבנו שם כשעתיים בערך. התחיל אפילו איזה חשיכה קלה. כל התקשורת נפלה. לא היה לנו קשר עם אף אחד. לא ידענו כלום מה קורה. והמפקד שלי, פלד, אומר, אנחנו לא יכולים להישאר פה. כל חיל הנדסה בעצם תקוע, אנחנו פה. ואז הסתכלנו אחד בשני בעיניים, ואמרנו, אוקיי, לוקחים את נפשנו בכפינו, ורצים ומגיעים לנפח. זה בערך כ8 קילומטר. הרכב שלנו חטף טיל מיד בהתחלה. לא היה כלום. לא הרכב, לא המכשיר קשר, לא היה כלום. לקחנו את עצמנו ורצנו בין התעלות. בדיעבד, כל האזור היה מוצף בטנקים סורים, שכבר הצליחו לחדור עד לשם. הצלחנו איכשהו להגיע לכביש, עצרנו רכב של אום, הוצאנו את האומניקים, סובבנו את האוטו, נסענו והגענו לנפח. כשראו אותנו בנפח, חשבו שיצאנו מהקבר. לא האמינו שאנחנו עוד חיים, ולא האמינו שאנחנו עוד נצא בחיים מהאירוע הזה. אבל אז חברנו כבר לכוחות והתחלנו לפעול במה שנדרש. פעולה הראשונה שאני זוכר, הדרמטית שעשינו, רפול שהיה מפקד האוגדה, נתן הנחיה להכין את כל הקשרים על הירדן לפיצוץ. ואני הלכתי עם עוד קבוצה לפוצץ את גשר בנות יעקב. הכנו מטענים, הכנו את הציוד, וממש ישבנו וחיכינו שיתנו פקודה להפעיל. אי אפשר יותר להתמודד עם הסורים, ואי אפשר כנראה למנוע מהם לרדת לעמק החולה, וזה היה הדרך היחידה, פשוט לפוצץ את הקשרים על הירדן. בבוקר, שהצבא קצת התחיל להתארגן וקצת התחיל, קיבלנו הנחיה לפרק את הכל, למזלנו, כי זו הייתה תחושה מאוד קשה לפוצץ, זאת אומרת שאנחנו בעצם נכנעים, נוטשים את רמת הגולן, ומודים שאין לנו כוח ויכולת להתמודד עם הסורים ועם המלחמה הזאת. אז זו הייתה הפעולה הראשונה. אבל בהמשך ניהלנו הרבה מאוד כוחות שקיבלנו למלחמה הזאת, עוד פעם, בביצורים, בפריצות דרכים, במיקושים, בסיוע לכוחות חי"ר, בסיוע לכוחות שריון. אני זוכר שבאחד המבצעים שעשו, בן חנן עם כוח שריון נתקע בשטח מאוד קשה, בלג'ה. והיינו צריכים גם להגיע אליו כדי לנסות לעזור, לחלץ אותו יחד עם סיירת מטכ"ל. בקיצור, זה היה פעולות רבות מאוד לכל האורך. עבדנו יום ולילה, ובעצם יישמנו את כל מה שלמדנו בחיל הנדסה. עבדנו לפי הספר, ועשינו תיקונים, איפה שהספר לא נתן תשובות. אתה יודע, בסוף צריך לאלתר לפעמים. לא הכל עובד לפי הספר. וסייענו לקוחות, ועזרנו לקוחות, יום ולילה,
אני חושב שבימי השיא במלחמת יום הכיפורים, היו לנו איזה 15 גדודים שעבדו תחתינו, גדודי מילואים, גדודים סדירים, שעסקו בדברים האלה. היינו בודקים את הדברים, מתכננים את האפשרות כל לילה. אז כבר עברנו מנשר, המפקדה של 801, הנדסה פיקוד צפון, עברנו מנשר לצפת. שם בעצם היה מוצב הפיקוד העליון, וגם אנחנו ישבנו שם, באחד המבנים. זה היה המקום שבו ישבנו. בלילות היינו הולכים לבתי מלון בצפת, שם ישנים, אם ישנו בכלל, וחוזרים למחרת לעבוד. אתם הייתם כפופים לפיקוד צפון או לקצין הנדסה ראשי? לפיקוד צפון, מאלף עד תף. קצין הנדסה ראשי, גם היום, לא רק אז. קצין הנדסה ראשי אחראי על בניין הכוח. הוא מקדם את הקצינים ואת המפקדים, אבל את העבודה עצמה אנחנו עובדים ת"פ, המפקדים בגזרות. אני רוצה בעיקר, אולי אפילו כסיכום למלחמת יום הכיפורים, למה שביצענו הנדסה בצפון, קודם כל לדבר על אחד מהשיאים של הפעילות שלנו, וזה פריצת הדרך לחרמון, שהצנחנים כבשו... לחרמון הסורי. הסורי, שהחרמון נכבש על ידי הצנחנים, חרמון הסורי. הדבר הראשון שהתבקשנו זה כמובן לפרוץ דרך מסודרת לנגמשים ולכלים שיצליחו לעלות לשם. עד היום יש ויכוחים מי כבש את החרמון הסורי, מי הגיע ראשון ומי הגיע שני. לא כדאי להתעסק עם זה, כי אתה יודע, לאורך השנים הרבות שעברו, הזיכרון קצת מתעמם וקצת משתנה. הדבר שאני כן יודע, כי אני הייתי שם וביצעתי, זה איך שנכבש החרמון הסורי, התבקשנו על ידי המענב שלנו, חדד, לפרוץ דרך לשיא החרמון. תראה, האמת היא שאנחנו כבר לפני שנים כבר תכננו את הציר הזה, על תצות ועל כל הדברים. ברור שבשטח הדברים קצת משתנים, אבל התחלנו לפרוץ. בשלב הראשון פרצנו ציר ראשוני כזה, רק שנגמשים ובעיקר כוחות סיוע יוכלו לעלות, ואחרי זה כמובן שיפרנו את הציר, ואז גם יוכלו לעלות משאיות כבדות ואלף ואחת דברים. היה לנו תוכנית מוכנה, לקחנו דחפורים, לקחנו כלי צמא, ופרצנו את הציר עד לחרמון הסורי. בחרמון הסורי, בשלב ראשון, ישב שם, עד כמה שאני זוכר, כוח מבה"ד 1, היה שם מערה. הם ישבו במערה כי האזור הזה כל הזמן היה מופצץ. הצבא הסורי ברוב המקומות, ברמת הגולן שנכבשה במלחמת יום הכיפורים, גרו בצורה מאוד מאולתרת, לא מסודרת ולא מאורגנת. לאחר שפרצנו את הציר לשיא החרמון, המשימה השנייה הייתה להכין ביצורים לאנשים שם. כי האנשים שם ישבו בשלב הראשון במערה. אגב, גם את המערה הזאת נאלצנו לחזק עם תומכות כמו בניין, כי היה חשש שהיא תתמוטט, אבל מחוץ למערה היו 3 קיפודים, מה שנקרא, ואותם היינו צריכים לשים ביצורים. אגב, זה גם פעם ראשונה שיחידת לסקוב הכינה עמדות נגררות, עמדות מבוצרות נגררות, והיינו עושים. השיטה הייתה שביום היינו פורסים, אני מדבר על כוחות הנדסה, היינו פורסים לאורך הציר, מכינים את כל הציוד, מכינים את האמצעים, ובלילה עולים עד לחרמון הסורי, ושם מתחלקים בשטח ועושים גידור, ועושים מיקוש, ועושים ביצורים, ועושים את הכל. ככה היה למעלה מחודש ימים, בתנאים לא תנאים. ואחד המקרים שאני ראוי לציין, זה שיום אחד, בעקבות ירי של קטיושות, נפצעו מספר חיילים, ומסוק בא לחלץ אותם. והמסוק שבא לחלץ אותם התרסק בגלל תנאי מזג אוויר, התרסק על הציר, ואנחנו עסקנו בין היתר בפינוי פצועים, פינוי הנפגעים,
ככה עבדנו, והתנאים היו קשים כי היה קור גדול, השלג נערם כל הזמן, והדבר המרכזי שהיה קשה, כשאתה עולה למעלה אין אוויר, וכשאתה רוצה לעבוד, הרבה יותר קשה, שאתה מרים שק חול ששוקל 10 קילו, בחרמון הסורי הוא שוקל 30 קילו. מתנהג חוסר אוויר, זה היה לא פשוטות, אבל עבדנו שם בערך כחודש ימים, הכנו את החרמון הזה, הכנו לשהות יותר ארוכה של כוחות שישבו שם, ובעיקר נתנו להם מיגון, נתנו להם ביצורים, נתנו להם את האפשרות לחיות שם. ואם אני רוצה לסכם את פעילות ההנדסה במלחמת יום הכיפורים, אני חושב שזה ביטוי מיצוי מקסימלי של פעולות חיל הנדסה בכלל ובפרט. עסקנו בפריצות דרכים, עסקנו בכבישים, אנחנו בחלק מהמקומות על פריצות הדרכים בנינו כבישים כדי שרכב יוכל לנסוע. עשינו התבצרויות, עשינו מיקוש לאורך ולרוחב, גם כמובן בשטחים שנכבשו. בנינו מוצבים גדולים מאוד, עם הרבה דברים. היו לנו בימי השיא, היו לנו לדעתי למעלה מ-15 גדודי הנדסה שעבדו מנהריה ועד אלחמה בדרום. נכון שבמלחמת חרבות ברזל, כאשר צה"ל כבש בבזק את החרמון הסורי, הוא בעצם השתמש בתשתיות שאתם יצרתם ביום כיפור. תראה, אבל במשך הרבה שנים הדברים משתנים, הקרקע משתנית, יש גשמים, יש 1001 דברים. אין ספק, זו הייתה פעולה מאוד מורכבת. מה שהגענו אחרי המלחמה להתחיל להתבצר שם ולחיות שם, זה היה כאילו מדבר צייה, לא היה כלום. וממש בנינו את הכל מאלף עד לרמה שיחידות שהו שם ימים ושבועות ויכלו לחיות שם. יכלו לחיות גם מבחינה צבאית וגם מבחינה לוגיסטית. ואני חושב שזה באמת דוגמה לאיך חיל הנדסה לוקח שטח ופשוט בונה אותו מההתחלה, ורוב הדברים ביוזמות מקומיות שלנו. לא היו תוכניות ולא היו הנחיות ולא היה כלום. קמים ומתחילים לעבוד. יש דבר שאני עד היום סוחב איתי, זה שאחרי כל השנים שהייתי בין מקימי מערך הצליחה, פספסתי את הצליחה. וזה לא נותן לי מנוח, למרות שעשיתי פעולות מעל ומעבר. אבל שאתה 5-6 שנים מקים משהו ובונה אותו, ואתה מגיע לשוקת ולא שותה את המים, כמו משה שלא הגיע לארץ וראה אותה מרחוק, זה היה לי קשה, אבל זה כל החיים, זה עניין של תזמון. מנקודת מבטך, האנשים שם עבדו לפי המתודה שאתם כתבתם? ברור, הכל עובד, הכל מתורגל, הכל עובד לפי תורות, לפי נועלים. ברור שיש צרכים בשטח. הצליחה שנקרא מבצע אבירי לב, זה היה הצליחה שהצליחה מעל לכל ספק, ובעצם בזכות מערך הצליחה הזה, תחשוב, פחות מ6 שנים, מהרגע שאריק שרון החליט שצריכים להיערך לצליחה, פחות מ6 שנים הוקם המערך הזה ופעל ביום הכיפורים, ואם לא היה מערך הצליחה, הצנחנים של דני מת לא היו עוברים לגדה השנייה, הטנקים של אריק שרון לא היו עוברים לצד השני, ולך תדע איך הייתה נגמרת המלחמה. וזה לזכותנו. הבעיה היא של חיל הנדסה בהרבה מאוד שנים לא היה תקשורת טובה. זאת אומרת, תמיד אמרו לא, זה חיל מסייע. היום, ב7 לאוקטובר, אנחנו יודעים שזה לא חיל מסייע. כולם מסייעים לחיל הנדסה. תראה מה עושים בעזה, מה עושים במקומות אחרים, הטרקטורים והמפעילים, שבלעדיהם אף אחד לא זז. אבל אז היה קצת פחות תקשורת לחיל הנדסה, פחות יחסי ציבור, ולצערי בחלק מהמקומות שוכחים. במלחמת יום הכיפורים, אגב, יום אחד החלטתי שאני לא יכול בלי לנסוע לראות את החבר'ה, זה היה אחרי גמר המלחמה, ואיכשהו בטרמפים נסעתי עד לתעלה, זה היה ביום
שאחד הפקודים שלי התחתן בתעלה. עשו חתונה גדולה, הביאו את הרב הראשי, הוא חיתן אותה על התעלה, אז גם יצא לי להשתתף בזה, אבל אני בהחלט מסתכל אחורה, ואני בהחלט רואה את עצמי כשותף לעשייה מאוד מיוחדת ומאוד אטרקטיבית ברמת הגולן במלחמת יום הכיפורים. סיימתי את יום הכיפורים, ואז קרא לי קצין הנדסה ראשי, אבישי כץ. ואמר לי, שלמה, תראה, אתה נחשב קצין טוב והכל, ואנחנו רוצים להכין לך תוכנית שירות. אין טעם גם לך כל שנה לחתום. בואו נעשה תוכנית, כמו שהיום מקובל, תוכנית שירות, ויש לנו תוכנית ונסכם אותה. אמרתי לו, אתה יודע מה, אחרי 3 שנים בצבא, ובסך הכל טוב לי, אז אני מוכן. אבל אתה צריך לדבר עם הקיבוץ, כי אני שייך לקיבוץ. אז הוא אמר לי, בסדר, מה עושים? אמרתי, תראה, אני אבקש ישיבת מזכירות, ואני אסביר להם שאני רוצה לחתום קבע, ונראה מה הם יגידו. למרות שידעתי מה הם יגידו, ובמזכירות אמרו לי, לא, אתה חוזר לקיבוץ. תעבוד במטעים כמה שנים, ואז תרצה, נחשוב על זה. זה היה קיבוץ של אז, אני לא בא אליו בטענות. ואז הכהנר אמר, שלח מכתב ואמר, אני מבקש להופיע לאספת קיבוץ. אז היו אספות קיבוץ בחדר אוכל, כל שבת יושבים, עדיין יש בחלק מהמקומות, יכול להיות שבחלק מהמקומות זה כבר בזום, אבל הוא בא לאספת קיבוץ, בלהט גדול הסביר מה החשיבות ומי זה שלמה, ואיזה עתיד יש לו, ולמה אנחנו צריכים אותו. הסתיימה אספת הקיבוץ, עשו הצבעה, ואמרו לי, תישאר בקיבוץ, אתה לא הולך לחתום קבע. לקח לי בערך שבוע, עם מזוודה אחת קטנה, כמו שאומר השיר, עזבתי את הקיבוץ, מצאתי איזה חדר בדירה של אישה זקנה בתל אביב, והתחלתי את החיים שלי שם. אני חושב שהאמא שלי אפילו לא ידעה על ההחלטה הזאת בשלב מסוים. ואז התפקיד הבא, אחרי קצין אג"ם של הנדסה פיקוד צפון, הלכתי להיות מפקד בית ספר לצליחה בזיקים. בזיקים אחרי המלחמה הקימו מתקן, שבו המשיכו לאמן את השריון ואת האחיר לצליחה, במידה והצטרכו גם אחרי המלחמה. כי אני מסד בשיחות השלום עם המצרים, סוכם שאנחנו חוזרים מעבר לתעלה, ובעצם יש הפסקת אש גדולה שהתחילה אז אחרי זה גם עם ההתשה. אז זה היה בית ספר לצליחה, ישב בזיקים, היה לי מדור סירות גומי, מדור דוברות, מדור גישור, מדור צמא, כל מה שהיה, והיינו עושים הרבה אימונים, ובעיקר אימנו את כל היחידות. כל היחידות לקראת צליחה. סיימתי את הבית ספר לצליחה, זה היה בערך 76 אני חושב. אגב, במקביל למפקד בית ספר לצליחה, הייתי גם המג"ד של גדוד המילואים של הצליחה, ואז הלכתי להיות מג"ד גדוד 601. עדיין היה גדוד הנדסה 1, כי 605 היה עדיין גדוד צליחה, שעסק אומנם קצת בחיר, אבל בעיקר היה גדוד 601. נדמה לי שהתחלתי שם את התפקיד בסוף 97. הלכתי להיות מג"ד 601. זה פחות או יותר. החלפתי אז את ישי דותן, שהחלפתי אותו גם בצליחה, החלפתי אותו בגדוד, החלפתי אותו כקצין אג"ם של חיל הנדסה. היו לנו כמה הצטלבויות בדרך, הוא מבוגר ממני באיזה שנה וחצי. עד היום אנחנו כמובן בחברות וידידות גדולה מאוד. אז לקראת סוף 77 הלכתי להיות מג"ד 601. ישבנו בסיני, עסקנו הרבה מאוד בתרגילים ובאימונים,
ואז זה היה חופשי. הגדוד שלי, כיוון שהיה גדוד הנדסה יחידי, היינו פרוסים מהצפון עד הדרום. התחלתי להיות עם הגדוד, בעיקר תרגילים גדולים, אימונים גדולים עם כל היחידות, וגם עבודות הנדסה, קצת ביצורים, קצת זה, קצת זה. בתחילת 78, מבצע ליטני. והגדוד השתתף במבצע ליטני. זוכר, קראו לי בלילה, טלפון, אמרו לי, שלמה, תעלה לצפון, הולכים להיכנס ללבנון. התקשרתי לסמג"ד שלי, אבי בכר, אמרתי לו, תתחיל לארגן את הגדוד לקראת עלייה לצפון, אני כבר נוסע קדימה כדי לחבור ולראות את המפקדים שנמצאים שם ולהתחיל לתכנן את המבצע. אגב, לפני זה לא תכננו כלום, לא יש שום פקודות אצלנו על לבנון. הגענו לברעם, קיבוץ ברעם, שם התיישבנו, ובעצם הצטרפנו לשתי כוחות. רוב הגדוד בפיקודי הלכו בגזרה המערבית עם אמנון ליפקין. הסמג"ד עם פלוגה אחת הלכו עם איציק מרדכי בגזרה המרכזית. ובעצם כל החלק הראשון היה עבודה בעיקר של חי"ר. בעיקר של חי"ר, תפסנו מוצבים, תפסנו עמדות, כבשנו מקומות. אני זוכר שכבשנו בעיירת תבנין. כבשנו אותה, ואז אמנון ליפקין שחק אמר, שלמה, אתה עם המפקדת הגדוד שלך, תישאר בתבנין, וזה יהיה המפקדה שלך. התחלנו לעשות סיור ביישוב, במקום, ולהפתעתנו גילינו מרתף ענק עם שתייה חריפה. אלפי בקבוקים שתייה חריפה, בדיעבד אנחנו יודעים שהיו מבריחים את זה דרך הים, מחסנים את זה שם, ומשם בלבנון מוכרים. דיווחתי על זה כמובן, ואז יאנוש אמר לי, שלמה, אתה לא נותן לאף אחד אפילו בקבוק, רק למי שבא עם פתק ממני. וכל היום היו מגיעים מפקדים עם פתק, ויאנוש היה כותב, הוא אושר על ידי 10 בקבוקי ויסקי. שם היינו מספר חודשים, שם התחיל להתאבות 605 החדש כגדוד הנדסה רגיל, ואפילו התחילו לבנות גדוד 630 כגדוד הנדסה. בעצם לקראת סוף ליטני, כבר בעצם אפשר להגיד שחוץ מ-601 שהיה הגדוד המרכזי, התחילו להיווצר עוד 2 גדודים שאחרי הנדסה, אחד בצפון, אחד במרכז, אחד בדרום. סיימנו את מבצע ליטני, ירדנו חזרה לרפידים, לגדוד. ועוד פעם חזרנו לאימונים, לתרגילים, ואז היה הסכם השלום עם מצרים. 78, הסכם השלום עם מצרים קבע בין היתר שצה"ל יפנה את כל המוקשים שבזמנו התמנו בגבול סיני, בגבול מצרים. ואני ירדתי עם הגדוד שלי, קיבלתי עוד פלוגה שלמה, ובעצם עסקנו בעיקר בפינוי מוקשים במשך כ5-6 חודשים. ישבנו במקום שנקרא אכסרה, היינו כל בוקר ב4 בבוקר, נכנסים עם האום, כי אז כבר ישב שם האום, היינו נכנסים איתו לשטח, כי זה היה כבר שטח מצרי, מחלקים את הגזרה, כל פלוגה הייתה מקבלת איזה 2 קילומטר, היינו הולכים לפי הסרטוטים של המפות, פשוט מרימים את המוקשים ומנטרלים אותם, מעמיסים על משאיות ושולחים אותם לארץ. יום אחרי יום, יום אחרי יום, עשינו את זה מוקדם בבוקר כמובן, כי בצהריים מתחיל כבר חום נוראי, היינו פרוסים על איזה 6 קילומטר, כל פלוגה קיבלה איזה 2 קילומטר. במקביל כמובן עסקנו בביצורים, עסקנו בעבודות צמא, עסקנו בעוד 1001 דברים, אבל היה באמת אירוע מאוד מיוחד. אני בעצם עזבתי את הגדוד לקראת פינוי סיני. פיצוץ של המוצבים ומעבר, אז הגדוד עבר בסופו של דבר לבקעה.
הוא ישב שם בהתחלה במחנה הירדני, קליה, בצומת שם, היה מחנה ירדני ישן, שם הגדוד נכנס, ואני אז עזבתי את הגדוד. עזבתי את הגדוד והלכתי להיות סגן מפקד בה"ד 14, הדוריים. הלכתי להיות סגנו של עודד, עודד היה מפקד הבה"ד, אני הייתי סגנו, היה לנו שני בסיסים, אחד בהדוריים, שהיינו עושים את כל הקורסי מש"קים, קורסי קצינים, קורסים מיוחדים, והיה לנו מחנה נוסף, וזה בתר עציון. בסיס טירונים, בסיס טירונים, ששם הכשרנו את הטירונים לחיל הנדסה. היו לנו שני בסיסים, ושם בעצם עבדנו, ושם פעלנו. הייתה פעילות מאוד רחבה בכל הבקעה, בכל האזור, והיה בהחלט חוויה. הייתי בעצם שותף להכשרה של חיל ההנדסה העתידי, גם הטירונים וגם האחרים. זה היה ב-1979, לקראת סוף 79, שלחו אותי להיות קצין אג"ם של חיל הנדסה, בקריה בתל אביב. בשבילי זה היה שוד ושבר. ללכת עם נעליים חציות בתל אביב, אחרי שהייתי בדרך כלל רק בתפקידים מבצעיים, לא היה לי שום תפקידים מהסוג הזה, אבל זה צה"ל, זה הפקודות, וככה עובדים. גם שם החלפתי את ישי, שהלך להיות מפקד הנדסה פיקוד צפון. אחרי בערך חצי שנה, הגיע אליי חבר מחיל הנדסה, ששירת במשטרה, יוסי ורצמן. ישב איתי במשרד בקריה, אמר לי, שלמה, אני עוזב את המשטרה, לא את המשטרה, את התפקיד שלי במשטרה. שאלתי אותו, מה התפקיד שלך? הוא אמר לי, קצין חבלה ראשי של המשטרה. אחראי על החבלנים של המשטרה. אני רוצה לפתוח סוגריים. ב-75, אחרי אירוע מעלות, שכולם זוכרים, שחוליית מחבלים נכנסה למעלות, צפת שלנו שם בבית ספר במעלות, שבאו לטיול. ריכזה אותם בשלוש כיתות, היו שם כ-350 ילדים ומורים, והתחילה לנהל משא ומתן לשחרר מחבלים. אני אז הייתי קצין אג"ם של הנדסה, פיקוד צפון אז, היה עדיין שם. התחילו לנהל איתם משא ומתן, לפנות בוקר הבינו שזה לא עובד, וסיירת מטכ"ל פרצה לבית ספר. שחררה את כל מי שהיה, היו שם בסופו של קרב, נהרגו 29 תלמידים ומורים, ובזה נגמר האירוע. אבל אז הממשלה החליטה שזאת הזדמנות במרכאות, לבחון מחדש את כל תפיסת הביטחון במדינת ישראל, ויחסי הגומלין בין הגופים השונים, גופי הביטחון. ישבו במשך כשנה, עד 75, ובעצם קבעו דברים שמבחינת המשטרה, למה אני מדבר על זה? מבחינת המשטרה, למעשה, פעם ראשונה שהוחלט שהמשטרה אחראית על ביטחון הפנים, מהגבול פנימה. לאחר מכן המשטרה כתוצאה מזה עשתה מספר מהלכים. אחד, הקימו את המשמר האזרחי. הדבר השני, הקימו את הימ"מ. הדבר השלישי, התחילו להכשיר את כל השוטרים גם לנושא טרור. עד אז לא עסקו בזה. ודבר רביעי, הכשירו חבלנים והקימו יחידת חבלה. וב-76, יוסי ורצמן היה הראשון שהגיע מחיל הנדסה, כי לא היה להם את מי לשים, והתחילו לבנות את המערך. אז הוא הגיע אליי ואמר, אני מסיים את התפקיד, אנחנו מחפשים מישהו שיחליף אותי ויהיה קצין חבלה ראשי. אמרתי לו, יוסי, עם כל הכבוד, אני לא יודע מה זה משטרה, בחיים לא הייתי במשטרה, זה לא מעניין אותי כרגע. ואז אחרי פעולות שכנוע, הוא אמר לי, מה אכפת לך? תבוא, תראה. כנראה שהייתה לי הערה, ואמרתי לו, בסדר, אני אבוא לראות. והסתובבתי איתו יומיים, לראות, להכיר מה זה חבלנים במשטרה,
ובאתי אליו ואמרתי לו, החלטתי, אני רוצה לעבור. זה היה אחרי 15 שנה שהייתי בצה"ל. זו לא הייתה החלטה פשוטה. גם הלכתי לנעלם גדול, כי חוץ מהסיפור והקצת ראיתי, לא ידעתי מה זה משטרה, לא ידעתי, כלום לא ידעתי. אבל אמרתי, זה נראה לי מעניין, אני כל חיי הולך למקומות ודברים שמעניינים אותי, בלי להסתכל קדימה מה יהיה, מה לא יהיה, וזהו. ואז באתי לקצין הנדסה ראשי, ואמרתי לו, אני רוצה לעבור למשטרה. אמר לי, אתה רוצה, ואני לא רוצה. אז עוד היה מקובל שלא יכלת לעבור מגוף ביטחוני אחד לשני, בלי שהגוף הביטחוני מאשר. אבל הצטרכת אישור. ואז התחיל משא ומתן שלי, בעיקר של המשטרה עם צה"ל. המשטרה ביקשה וצה"ל אמר לא, יש לנו תוכניות לגביו, הוא ימשיך פה וככה יהיה. ואז אחרי בערך חודשיים שלושה של קרב, הגיעו לפתרון מפאיניקי. מה הפתרון אמר? שלמה, אתה תלך למשטרה, תעבוד במשטרה, את המשכורת תקבל מהצבא. יעני, יהיה לך שתי רגליים. שתרזה לחזור, יהיה לך קל, כי כבר קיבלת פה משכורת. וככה היה בעצם 3 שנים, שמשכורת קיבלתי מצה"ל, ועבדתי במשטרה. במרץ 81. מי היה זה שבאמת שכנע אותך לעבור למשטרה? יוסי ורצמן, כמובן, אחרי זה גם דיברתי עם ראש אג"ם, שהחבלה כפופה לאג"ם במשטרה, זה היה קראוס, שאחרי זה לימים היה גם מפכ"ל. אבל ראיתי כי טוב, ואמרתי, שלמה, מה יכול לקרות? מה, זה חתונה קתולית? לא יהיה טוב, לא יהיה טוב. היו כבר מספר קצינים, והיה כבר תהליך, כי התחילו להקים אותם ב-76. לא חיכו עד שאני אגיע. אודי שטוק היה סגן של יוסי ורצמן. הוא היה בתפקיד הזה, ואני קיבלתי אותו כסגן. והיו לי עוד כמה קצינים, היה לי מדור הדרכה, היה לי מעבדות, היה לי עוד כל מיני דברים. אני יכול להגיד לעצמי שחיזקתי מאוד את החבלה, בניתי עוד שלוחות בכל הארץ, פתחתי את הבית ספר לחבלה בבית חורון, הרבה דברים התפתחו. היום זה עולם אחר. הנה בדיוק לפני שבועיים היה אירוע של 50 שנה למערך החבלה, מ-75 עד 25. אודי שטוק היה סגני, ולקראת 88, יום אחד קרא לי בר לב, שהשר המשטרה, ואמר לי, שלמה, ישב גם עם קראוס, ואמרו לי, שלמה, זהו, מספיק, 8 שנים קצין חבלה ארצי, זה הרבה. היום כבר יש לנו קצינים שלמדו והכשירו את עצמם, ואנחנו חושבים שאתה צריך לסיים ולהשתלב במשטרה. חשבתי קצת ואמרתי להם בסדר. כמו שהלכתי לחבלה, הלכתי למשטרה, מה יכול לקרות? למרות שלא הכרתי הרבה, כי החבלה זה גוף מאוד אוטונומי בתוך המשטרה. ובמשטרה אפילו לא רצו להתערב במה שעושה החבלה. אמרו, אנחנו לא מבינים כלום, תתעסקו, תחליטו, תעשו. אז אמרתי, בסדר. הלכתי בערב, חזרתי לאשתי, אמרתי לה, אני עובר למשטרה הכחולה, לאיזשהו תפקיד, עוד לא יודע. היא אומרת לי, גרנו בירושלים, באבו תור, היא אומרת לי, אני אחריך באש ובמים, כמו שהגעתי לפה. אני אלך למקום אחר, אבל רק לא לנגב. תראה, אני לכל מקום. אני לא מכירה שם אף אחד, אין לי חברים, אני לא הולך. טוב, אחרי כמה ימים קרא לי קראוס, אמר לי, החלטנו שלמה, שאתה הולך להיות מפקד מרחב הנגב. שהיה אז מרחב עם 8 תחנות, מנתיבות בצפון ועד אילת בדרום. כולל ערד, כולל עין גדי, כולל מלא מקומות. חזרתי אליה, אני זוכר, ואמרתי, לאן לא רצית ללכת?
היא אומרת לנגב, אז אמרתי, אז זהו, אני הולך לנגב. אני זוכר, התחלנו לחפש איפה לגור, לא הכרנו כלום. אז יש לי חבר שהיה גר בבאר שבע, אמרתי לו, תעשה לי טובה, תחפש לי דירה, תחפש לי משהו. הוא מצא לי בעומר, וירדנו לעומר, היינו שם בערך 4 שנים. כל שנה החלפנו דירה, כי שם זה כולם פרופסורים, אז הולכים לשנת שבתון, מזכירים את הדירה. היינו 4 שנים בנגב, באמת אחת מהחוויות היותר טובות שלי ושל אשתי, כן מרחב. מרחב. אז הייתי שם 4 שנים, אחרי 4 שנים העבירו לי אותי להיות סממ"ז תל אביב, סגן מפקד מחוז תל אביב. הייתי תחת גבי, שהוא היה ממ"ז, הייתי בערך כ10 חודשים, ואז קרה אירוע במשטרה, שהמפכ"ל רפי פלד נאלץ לסיים את תפקידו, ולקחו את ממ"ז מרכז, אסף חפץ, שיחליף אותו, ואז התקשרו אליי בערב, שחל היה שר המשטרה, אמר לי, שלמה, החלטנו שאתה הולך להיות מפקד מחוז מרכז. ואז ירדתי לרמלה, מטה המחוז, הייתי שם כ3 שנים מפקד המחוז, תקופה מאוד מורכבת, אז התחילו לבנות את מרחב התפר, עם כל המורכבויות של העניין. הפיגוע ההתאבדות הראשון הכפול היה שהייתי מפקד מחוז מרכז, אם אתה זוכר, את הפיגוע בבית ליד, שמחבל התפוצץ, ואחרי כמה דקות הגיע מחבל נוסף, ובדיעבד אנחנו יודעים היום שהיה מחבל שלישי, שחיכה בפרדס עם המטען, ואחרי הפיצוץ של השני התחרט, הטמין את המטען שלו בפרדס ועזב. ואחרי הרבה שנים השב"כ עצר אותו על כל מיני דברים, ואז הוא גילה שבעצם הוא היה המחבל השלישי שהיה אמור להצטרף. הייתי, ב-96 עברתי למחוז תל אביב. הייתי מפקד מחוז תל אביב, 4 שנים מלאות. ב1 לינואר 2001 שמו לי את הדרגות והתמניתי למפכ"ל. השר הממונה שמינה אותי זה בן-עמי, בממשלה של אהוד ברק. אני החלפתי את יהודה וילק. לא, כמה שנים היית מפכ"ל? 4, עד 2005. מאז פרשתי, אני עוסק בייעוץ ביטחוני, גם בחו"ל עסקתי, היום כבר לא, גם בארץ. יש לי מכללה, הקמתי מכללה ללימודי ביטחון, ואני מכשיר קציני ביטחון בארץ. אני עוסק בהרבה הרצאות, אני דירקטור בחברות, זהו, גר בתל אביב, יש לי כלבה ויש לי 2 ילדים חמודים. גרתי הרבה שנים בראש העין, לפני 8 שנים עברתי לתל אביב, וזהו, היום אני בן 78, והכל פתוח עוד. זאת התמונה שמסדר סיום של השלמה חילית של קורס הקצינים, באדוריים על יד חברון, ורואים את הכהנא, קצין הנדסה ראשי, מעניק דרגות הקצונה ל3 קצינים מצטיינים, אני אחד מהם, ורואים אותו פה. זאת תמונה קלאסית של חיילים בטירונות, שכל היום מצטלמים. אז אני פה עם בגדים מנומרים, אז היה הבגדים של הלוחמים, ובאחת הסדרות, במקרה סדרה באולגה. פה רואים תמונה של טקס החלפת מפקדים בגדוד 601. מצד שמאל רואים את ישי דותן שהיה המג"ד, מצד ימין רואים אותי שאני המג"ד הנכנס, ובאמצע את מפקד האוגדה פינקו. פה בתמונה רואים אותי יחד עם רחל רבין, אחותו של יצחק רבין, תושבת קיבוץ מנרה, שבין היתר הייתה המורה שלי והמחנכת שלי בבית ספר התיכון הר וגיא. והשפעתה עליי הייתה מכרעת, גם כמורה, גם כמחנכת, ובעיקר כאדם.
ושמרתי איתה על קשר כל השנים. קשר ממש הדוק. היינו נפגשים, היינו מדברים, באתי לבקר אותה, כשהיא הייתה בתל אביב הייתי מבקר אותה, וכך בעצם היינו יחד עד 7 לאוקטובר, שאז היא עזבה את קיבוץ מנרה, עברה לעמק הירדן, ושם קצת נותקו הקשרים. פה בתמונה זה הטקס שבו נתנו לי את הדרגות רב ניצב, והתמניתי בעצם למפכ"ל המשטרה. רואים אותי מקבל, רואים את ראש הממשלה שהיה אז, אהוד ברק, רואים את שר המשטרה בן עמי, רואים את המפכ"ל שיצא, את וילק, רואים את אשתי, ככה בין האנשים, ובעיקר רואים את הבת שלי הקטנה, שהייתה אז קטנה מאוד. זהו, זה הטקס שהיה, ששמו לי את הדרגות, ומאז התמניתי למפכ"ל. אמירה, אשתי המנוחה, פגשתי שהגעתי להיות קצין אג"ם של הנדסה בפיקוד צפון 801. היא הייתה מזכירה של מפקד 801, קצין הנדסה פיקודי, משה פלט, ואני הייתי קצין אג"ם. ושם ב-1985 בערך, בקיבוץ גבעת חיים, אז הייתי במשטרה, בתפקיד של קצין חבלה ארצי. בהמשך נולדו לנו 2 ילדים. הראשון, הבן, קוראים לו בן, הוא היום בן 34 בערך, הוא מורה להיסטוריה, הוא מחנך את כיתה י"א בבית ספר תיכון, הוא עושה חיל בתל אביב. הוא עושה חיל בתחום הזה ומושקע מאוד בתחום החינוך. ויש לי, השנייה היא בת שקוראים לה נועם, היא ביקשה שאני אגיד שזה בלי ו', אלא נועם. היא בת כ-27, היא לומדת בבר אילן, עובדת מעת לעת. אז הייתי כמעט 40 שנה מערכת הביטחון, 15 שנה בצה"ל וכ-25 שנה במשטרה. ותרמתי ב-40 שנה האלה את כל גופי ואת כל חיי לטובת הביטחון, והשקעתי בביטחון. אני חושב שזה אבן יסוד ביכולת של המדינה שלנו להתקיים. כשאני מסתכל אחורה, אני מסתכל בהחלט, אני מרוצה ממה שעשיתי, למרות שלא תמיד הכל היה מתוכנן, ולא תמיד הכל היה סוגה בשושנים. התקדמתי ב10 אצבעותיי, ובדיעבד עשיתי את כל מה שהיה טוב לי, את כל מה שהיה נוח לי. וגם היום, למרות שכבר עברו לא מעט שנים, שפרשתי, בערך 25 שנה שפרשתי, אני עדיין משקיע את עצמי בנושא הביטחון וההגנה על החברה בישראל. אתה אחד המרואיינים היותר מכובדים, אני חושב שהיו לי, ואתה נותני העדות על דרכה של המדינה, כן? אתה היית גם פה וגם פה, זה לא קורה להרבה מהמרואיינים שלנו. אתה תרמת במלוא מובן המילה, כן? אין הרבה אנשים שאפשר להגיד עליהם. אתה אכפתי, הרעיון איתך הוא רעיון מרתק, שהוא גם מספר את תולדות חיל ההנדסה, וגם מדבר על המשטרה, ועל מחלקת החבלה במשטרה, ובכלל מה זה שלטון ותפקידים, ולעבוד בשביל המדינה. וכל הכבוד, אני מאוד מאוד מודה לך על הרעיון הזה. תודה רבה.